تمام اوكي. Got it. Thank you. אז שלום לכולם. אני מקווה שהתעוררתם עם מרגשה אולי טיפה יותר נינוחה היום שאנחנו כאן ביחד, וגם אם לא, זה גם בסדר. חשוב לי להגיד שאם נוח לכם לשמור את המצלמה סגורה, זה לגמרי בסדר. תרגישו בנוח. רק לשים לב שהרמקול שלכם באמת על מיוט. ולאורך התרגול, אם מישהי או מישהו צריכה כל דבר, אם זה מהמקום הפיזי או הרגשי או הנפשי, אז תרגישו חופשי לשלוח הודעה כאן בצ'אט, וגם מוזמנים לכתוב לי אישית אם יש משהו שאתם צריכים עזרה איתו, באמת להרגיש חופשי. הרעיון כאן שלנו במפגש הזה זה באמת ליצור איזשהו סנגה, מין קבוצה משותפת, קהילה שיכולה לתמוך אחת בשנייה, אחת בשני, ולהרשות לעצמנו להתפרק, להוציא רגש, אולי דווקא להתנתק, כל אחד והמקום שהוא מגיע ממנו היום. אז אנחנו בעצם נתרגל 40 דקות פלוס מינוס, זאת תהיה יוגה מאוד נינוחה ורגועה, כמה שיותר בעצם לרווח ולפתוח את הגוף, להרשות לעצמנו להוציא לחצים, אם זה בעזרת נשימה, אם זה בעזרת שלום, אם זה בעזרת תרגילי נשימה שונים או מדיטציה, או ממש בתנוחות, באסנות עצמם. אז רגע שנייה, to allow ourselves to release tension מהגוף, וגם אם זה לא קורה, ורק במחשבה זה מה שאנחנו מכוונים אליו, אז זה גם טוב. רק העובדה שאנחנו כאן, יחד עם הקושי ועם כל הרגש, ואולי יש רגשות אשם ושלל צבעים של רגשות, אז אנחנו באמת כאן ביחד כדי לתמוך אחד בשנייה. אז אז ככה, אנחנו בעצם נתחיל בכמה רגעים של נשימות. אם מרגיש לכם יותר נכון להשאיר את העיניים פתוחות ודווקא לא לסגור אותם, זה גם בסדר. באמת כל דבר שתרגישו לנכון היום, ובאמת תמיד, אבל במיוחד היום, אז תרשו לעצמכם לעשות זאת. גם כמובן במהלך התרגול, אם אתן צריכות רגע לנוח בתנוחת עובר, או רגע לשכב על הגב, או שנייה לקום, לסגור את המצלמה, הכל בסדר, באמת תרגישו בנוח. אוקיי, אז בואו נמצא לנו ישיבה שהיא נוחה. אפשר להניח כרית מתחת לישבנים, או אם יש בלוקים, אפשר לשים בלוקים מתחת לישבנים. אנחנו בעצם רוצות לשים לב שהגב שלנו זקוף. אז אני טיפה אפנה את הישבנים כדי שאני אוכל ממש לשבת על עצמות הישבן. ואני אשב לרגע זקוף, ואני רוצה ממש לדמיין ולהרגיש את צ'קרת הבסיס, שזה בעצם השורש שלנו, ממש יושבת ומתקרקעת אל האדמה, אל המזרן, אל הכרית, למה שנוגע בכם. אז להרגיש את המגע הזה בישבן, בחלק התחתון של הגוף, ואז להרגיש את קודקוד הראש שלי צומח מעלה. אז אני ממש רוצה להזדקף כאן, מעט לפתוח את הלב. יופי. אז מי שנוח לה מוזמנת לסגור את העיניים. ואנחנו נתחיל בנשימות מהאף ונשיפות מהפה. אז לאט לאט בקצב שלכן אנחנו ניקח שאיפה מהאף ונשיפה מהפה. שוב נשיפה מהאף, מהבטן התחתונה אל הצלעות, אל בית החזה, ולהוציא את כל האוויר, ממש כמו בלון.
שוב, שאיפה עמוקה מהאף. בין השאיפה מהפה. בואו נוסיף לזה הנחה. זה ממש להוציא קול מהפה, לשחרר עוד לחצים מהגוף. שאיפה. שאיפה עמוקה. ונשיפה. Good, one last time. Inhale, שאיפה עמוקה. ואקסל. נשמור על העיניים סגורות, אם זה נוח לנו, ונתחיל עם סיבובי כתפיים לאחור. אז רגע להתחיל להוציא את המתח שמצטבר לנו בשכמות, בכתפיים, בחזה. וממש לדמיין איך המתח יוצא לנו מהגוף. זה יכול להיות בצבע, זה יכול להיות בצורה. יוצא אלינו מהשכמות, יוצא החוצה אל החלל. ובשאיפה חזרה לכיוון השני, אז ממש קדימה, למטה, אחורה. מעולה. יופי, אנחנו נעצור שוב במרכז. ואנחנו ניקח עוד רגע לנשימה ולהתמקדות. ונתחיל לתרגל לאט לאט נשימה טוג'אי, שזה בעצם נשימה שמתבצעת מהאף. כמובן, אם זה נכון לכם להיום, אפשר לתרגל נשימה טוג'אי, ואם לא, אפשר לנשום גם מהאף וגם מהפה. אז בנשימה טוג'אי אנחנו בעצם רוצים בעדינות לסגור את השפתיים, לשים לב שהלסת משוחררת, הלשון דבוקה אל החיך העליונה. אנחנו לוקחים כמה רגעים להתמקד בנשימה, באוויר שנכנס מהאף, לשים לב אם זה נכנס מנחיר ימין, יותר מנחיר שמאל, ושים לב לנשימות. אולי הנשימה קצת יותר רדודה היום. וזה בסדר. אנחנו מרשות לעצמנו לחוות את הרגשות, את הגוף הפיזי, מה שמתאפשר לנו היום. ולאט לאט נעביר את תשומת הלב אל הלב שלנו, אל הדופק. יכול להיות שזה מעלה בנו תחושות פחות נעימות, מחשבות, וגם זה בסדר, אנחנו כאן ביחד. האנרגיה של כולנו כאן משותפת, גם דרך הזום, באמת לתמוך. להתמקד בלב, לראות מה שלום הלב שלי היום. ובעדינות אנחנו נחזיר את תשומת הלב חזרה לנשימה. אז שוב, לקחת שאיפות עמוקות, המחשבות יכולות לרוץ, ואנחנו לאט לאט חוזרות חזרה לנשימה. זה ממש העוגן שלנו בתרגול.
בשאיפה הבאה אנחנו בעדינות ניקח כף אל כף לנמסטה. הגודלים נוגעים בעצם החזה. ומכאן ממש נשפשף את הידיים זו בזו. ניצור כמה שיותר חום. ומכאן אנחנו נעביר את האנרגיה הזאת אל הגוף שלנו. זה ממש לגעת בידיים, לעשות אותם, לגעת בפנים, בשיער, בראש, להעביר את האנרגיה הזאת פנימה, בבטן, ברגליים, להעביר את כל האנרגיה הזאת, את כל האהבה הזאת. יופי. אנחנו בעדינות נכניס את הסנטר, נקרב אותו לכיוון החזה. לאט לאט נפקח את העיניים, נביט מטה. ובעדינות לאט לאט נרים את הראש מעלה. אנחנו נטה את הראש, את אוזן ימין לכתף ימין, ובעדינות נתחיל בסיבובים, מעגלים איטיים למטה. אז במידה ולא תרגלתם בזמן הזה, או גם אם כן, אנחנו נהיה ממש עדינות, רגישות אל הגוף היום, וממש בהקשבה. אז בנשיפה אני מכניסה את הסנטר פנימה, ובשאיפה אני בעדינות מטה את הראש אחורה, כמה שמתאים לכן, אולי בכלל לא. עוד סיבוב אחד, לאט לאט. ושוב בשאיפה מהאף, צד שני. שאיפה אני מרימה מעט את המבט, נשיפה אני נכנסת פנימה. ושוב שאיפה בעדינות מרימה מעלה ונשיפה מעגלת. יופי, בואו נעשה את זה עוד פעמיים. שאיפה לפתוח את הלב, את צ'קרת הגרון, נשיפה לעגל. יופי, עוד אחד, שאיפה ונשיפה. מעולה. אנחנו נשלב את האצבעות ונניח אותם מאחורי הראש. בשאיפה אני פותחת את בית החזה, מביטה מעלה, מושכת את המרפקים בעדינות אחורה. בדיוק בנשיפה אני מעגלת ושומטת את המשקל של הידיים על הראש. מעגלת את הגב. שאיפה אני פותחת את בית החזה. אם מתאפשר מביטה מעלה, אפשר גם עיניים סגורות. נשיפה אני מעגלת גם את הגב התחתון, ממש מתעגלת פנימה. עוד פעמיים, שאיפה אני פותחת את בית החזה. יופי, נשיפה מעגלת, שומטת את המשקל על, על הראש שלי, ממש כאילו אני מותחת את הצוואר. Last one, open up. ונשיפה לעגל, להוציא את כל האוויר. בואו נשאר כאן שאנחנו שמוטות מטה, ואז נתבונן בבית שחי ימין ובית שחי שמאל. אז תוך כדי שאני מותחת בעצם את הצוואר, אני מתבוננת מצד לצד. מעולה, ובשאיפה הבאה בעדינות חזרה אל המרכז. יופי, אנחנו נניח את הידיים על הברכיים, או על השוקיים, איפה שנוח לכם, ואנחנו נתחיל במעגלים. אז אני מתחילה טיפה להתחיל להניע את האגן, את עמוד השדרה, ושוב לשים לב שאני משתמשת בנשימה. זה לא משנה אם הנשימה בין השאיפה לנשיפה, רק לשים לב שזה העוגן שלכם. בדיוק. שאיפה ונשיפה. אותו דבר צד שני. ממש לעגל את הגב. יופי, להעביר את המשקל על עצמות הישבן ואז לדחוף קדימה, מעולה, עוד אחד. יופי. בואו נטייל עם הידיים שלנו קדימה, אז אני נשארת באותו המנח, ואני פשוט מטיילת עם הידיים קדימה, מכניסה את הראש, נותנת לו ליפול ממש איפה שמתאפשר לי. נשארת כאן לעוד שתי נשימות, שאיפה. נשיפה. עוד אחד, שאיפה
ונשיפה. בעדינות מטיילת עם הידיים חזרה אל המרכז. אנחנו ניקח את יד ימין טיפה רחוק מהגוף, ונביא את יד שמאל מעל הראש, ואנחנו שוב נביא את יד שמאל מאחורי הראש. אז מכאן בשאיפה אני רוצה לפתוח את בית החזה המבט מעלה, ובנשיפה אני רוצה להביא את מרפק שמאל למרפק ימין. שאיפה אני פותחת את בית החזה המבט מעלה, מעולה, נשיפה אני מתקרבת עם מרפק שמאל למרפק ימין. עוד פעמיים, שאיפה לפתוח מעלה, מעולה, ונשיפה להגן. Good, one more, inhale, open up, מעולה, ונשיפה להגן. יופי, בעדינות לחזור חזרה אל המרכז. בואו נעשה את אותו דבר לצד השני, אז אני שולחת את יד שמאל טיפה רחוק מהגוף שלי, יד ימין מאחורי העורף, שאיפה, מאחורי הראש או העורף, ונשיפה תחתית. ושאיפה לפתוח, ונשיפה לגעת. ממש תחשבו על הפתיחה הזו של הצד של צד ימין, שאיפה ונשיפה. מעולה, last one, שאיפה ונשיפה. יופי, בשאיפה הבאה בעדינות נחזור אל המרכז. One last one, אנחנו ניקח את יד ימין ובעדינות נטה את הראש לצד ימין, ואת יד שמאל אני לוקחת אותה קצת אחורנית. כן, אז יש פה עוד מתיחה נוספת לצוואר. שוב, תהיו עדינות, תראו שגם כתף ימין וגם כתף שמאל רגועות ורפויות. אפשר כאן לרגע לסגור את העיניים, שוב לחזור אל הנשימה. מכאן אנחנו בעדינות נטה את הסנטר פנימה, אז אני במין צורה אלכסונית כזאת, ושוב מטיילת עם יד שמאל לאחור. מעולה. שאיפה הבאה, חזרה אל המרכז. צד שני, בעדינות יד שמאל, אני מרגיעה את כתף שמאל ושולחת את יד ימין לאחור. שאיפה במקום. שאיפה הבאה, אני מכניסה מעט את הסנטר פנימה, ושוב מוודא שיד ימין נשלחת לאחור. ושאיפה הבאה, ועדינות חזרה אל המרכז. בואו לאט לאט נעבור לעמידת 6. אז נשים לב שגב כף הרגל אל המזרן, הידיים פרוסות גם הבעונות. יופי, אנחנו נעבור לקאט קאו. אז בשאיפה אני פותחת את הלב, טיפה מביטה מעלה, שומטת את הצלעות. בנשיפה אני מעגלת את הגב ומכניסה את הסנטר פנימה וממש מכניסה את עצם הזנב. ושוב, שאיפה פותחת. בדיוק, ונשיפה מעגלת. מעולה. Two more, שאיפה לנשום, להכניס את כל האוויר. ואקסל אאוט. יופי, one more, שאיפה. ונשיפה. יופי, בואו נעבור לרגע לתנוחת עובר, child pose. אז אפשר עם ברכיים ברוחב המזרן או אפילו פחות, זה לגמרי לבחירתכן. ידיים יכולות להישלח קדימה או לצידי הגוף, וזאת תנוחה מאוד מנחמת. זאת תנוחה שעוזרת לנו להרגיש ביטחון, להרגיש מוכלות, להרגיש את האדמה, לזכור שהיא כאן. קחו לכם עוד שאיפה עמוקה. ונשיפה. בעדינות נחזור חזרה לעמידת 6. יופי, אנחנו לרגע ניישר את רגל ימין לאחור, אז אני רק מיישרת אותה, מבצעת פלקס בכף הרגל, ומיישרת את יד שמאל לפנים. אז רגל ימין ויד שמאל. אם יתאפשר לי הבוקר, אני מנתקת את רגל ימין לשלוש נשימות. אחת, הסנטר טיפה מוכנס, הפופי כסוף פנימה. שתיים,
ושלוש, חזרה אל המרכז. אותו דבר צד שני, רגל שמאל לאחור, יד ימין לפנים. אם מתאפשר לי אני מנתקת את רגל שמאל. אחת, שאיפה. שתיים. ושלוש. בעדינות חזרה אל המרכז. אנחנו ננעץ את הבעונות שלנו, ואנחנו נעלה לכלב מביט לאחור עם ברכיים כפופות. כן, אז כולן בבקשה לכופף את הברכיים ולשחרר את הראש. אז מה שאנחנו רוצות לעשות כאן זה להניע את האגן מצד לצד. הברכיים שלי כפופות, ואני מזיזה את הישבן ממש מקשקשת מצד לצד. צד ימין, צד שמאל. יופי, בשאיפה אני אאשר ברך אחת, זאת אומרת עקב אחד יתקרב אל המזרן, ובנשיפה אני אחליף, אז walking dog סופר לאט. שאיפה אני מיישר את רגל אחת, נשיפה מכופפת את השנייה. יופי, עוד פעמיים, שאיפה, לאט בעדינות עם המון אהבה, נשיפה, יופי, one more time, שאיפה, ונשיפה. מעולה, בואו נחזור לרגע ל-child pose, ברכיים אל המזרן, והפעם אנחנו נטייל עם הידיים לצד ימין, אז הישבן שלנו קרוב אל העקבים והידיים ממש לצד ימין. יופי, אם אפשר נניח את יד שמאל מעל כף יד ימין. בדיוק, אז ממש כמו בננה הצידה. עוד שאיפה, עוד להרגיש את המתיחה הצידית הזאת, לתת עוד אוויר שם. מעולה. יופי, שקד וליאתי. בשאיפה, בעדינות, אני חוזרת אל המרכז, ואפשר לעבור לצד השני, הראש יכול להיות עדיין משוחרר, מנוטרל מטה. הישבנים עדיין נוגעים בעקבים כמה שמתאפשר. בדיוק, אז הידיים מתרחקות והישבנים מתקרקעים. מעולה. עוד שאיפה. ונשיפה. יופי, בשאיפה הבאה, בעדינות לחזור חזרה אל המרכז, ואנחנו נשב לרגע לישיבת סמוראי, שזה בעצם על הברכיים. אנחנו לא נשב כאן להרבה זמן, אנחנו רק לרגע נעצום את העיניים. נחזור לכוונה שלנו, בין אם זה להתחבר, אם זה להתנתק, אם זה להרגיש, אם זה לא להרגיש, כל שלל הצבעים. ניקח שאיפה עמוקה ובנשיפה נוציא הנחה מהפה. שאיפה. מעולה. אנחנו בעדינות נעבור שוב פעם לכלב מביט לאחור, אז תניחו את הידיים, ננעץ את הבעונות ונדחוף מעלה ואחור. אז בואו נעלה על קצות האצבעות בשאיפה, נעביר את המשקל קדימה למנח של פלנק, ובנשיפה נדחוף לאחור. יופי, שאיפה, נעביר את המשקל קדימה כמו גל, חוליה אחר חוליה, ולאחור אפשר לכופף את הברכיים. עוד פעמיים, שאיפה קדימה, לגייס את הבטן, ונשיפה לאחור. מעולה, אחד אחרון, שאיפה קדימה, ונשיפה לאחור. אנחנו בעדינות נרים את רגל ימין בפלקס, אז היא נשארת, האגן נשאר מקביל אל המזרן, ובנשיפה אני מביאה את רגל ימין כמה שיותר קרוב בין כפות הידיים, אני יכולה להיעזר ביד ימין, ומניחה את ברך שמאל אל המזרן. בעדינות אני מביאה את הידיים אל ברך ימין. אנחנו נכווץ את טוסיק שמאל, ורק אז אנחנו ניתן לאגן לשקוע עוד מעט קדימה. אז אני לא רוצה להקשיט את הגב, אני בעצם רוצה להפעיל פה את הישבן. יופי. בשאיפה אנחנו נביא את הידיים בגובה הכתפיים. מעולה. לי אין כל כך מקום, אבל בשאיפה אתם תיקחו את הידיים לאחור, אנחנו נקרב אותם אחת אל השנייה, ובנשיפה נעגל אותם חזרה קדימה. יופי. אז שוב, שאיפה נפתח את בית החזה. יופי, ונשיפה, בואו נוסיף כאן התעדלות של הגב.
הרגל האחורית בפלקס, שיהיה לכם יציבות. שאיפה, אני פותחת את הלב, ונשיפה מעגלת. שאיפה הבאה, אנחנו נרים את הידיים מעלה, ואז נביא אותם בנמסטה. יופי. עוד שאיפה במקום, ובנשיפה אני עוברת פה לטוויסט. אז אני מביאה את מרפק שמאל מעבר, מעל ברך ימין, יד ימין ויד שמאל ממש דורכות אחת אל השנייה. אז יש לי אופציה להישאר פה, מי שמרגישה לנכון ורוצה טיפה יותר לאתגר, מרימה את ברך שמאל באוויר. אנחנו נשאר לשלוש נשימות, אחת, שתיים, ושלוש. שאיפה בעדינות חזרה למרכז, נניח את הידיים על המזרן ונעבור לפיג'ן פוז, תנוחת היונה. עכשיו בתנוחת היונה אני רוצה לשים לב שהאגן שמאל כמה שיותר מקביל לאגן ימין. אז קודם כל אני אתחיל כאן, אני אשים לב איך אני מרגישה במנח הזה. אני אקח שאיפה עמוקה, ואז בנשיפה אני לאט לאט אתחיל לטייל קדימה. אני אבדוק אם נוח לי היום להניח את המרפקים, אולי נוח לי להושיט את הידיים קדימה, אפשר גם להניח קרית מתחת למצח. בדיוק, בנמסטה, כל אחת והדרך שלה, אנחנו נשאר כאן לכמה רגעים. ואיך אנחנו בעצם מצליחות לשחרר לחצים ומתחים מהגוף? זה גם בעזרת החשיבה. אז אנחנו רוצות כרגע לשלוח תדר אל הגוף שלנו, שאנחנו מרפות ככל שניתן. לא בכוח, מה שמתאפשר לי כרגע. אני מדמיינת מחשבה לא מיטיבה, רגש לא מיטיב, ואני נותנת לו לצאת מהגוף. ממש מדמיינת איך הוא יוצא מהגוף אל החדר ועוזב, מעלה, החוצה. אם עוזר לנו להתמקד באיזושהי תחושה פיזית, אולי איזושהי צביטה באגב או באגן, אז אנחנו מתמקדות בזה. יופי, ניקח פה עוד שתי נשימות עמוקות, שאיפה, נשיפה, עוד שאיפה עמוקה, ונשיפה. יופי, בשאיפה הבאה בעדינות נחזור עם הידיים, לאט לאט נטייל. וניקח את רגל ימין לאחור ונחזור לכלב מביט לאחור. יופי, בואו נכופף את הברכיים וניישר. שאיפה כפיפה, נשיפה ליישר. יופי, ראש משוחרר, שאיפה לכופף, נשיפה ליישר, להוציא את האוויר. One more time, שאיפה ונשיפה. בשאיפה הבאה אנחנו נרים את רגל שמאל בפלקס לאחור, האגן נשאר מקביל, ובנשיפה נדרוך את כף רגל שמאל בין כפות הידיים, אפשר להיעזר בידיים. יופי, נניח את ברך ימין על המזרן. שאיפה, ידיים עולות אל ברך שמאל, אנחנו לרגע נזדקף. כן, אתן יכולות ממש להניח, בדיוק. אני מכווצת את הישבנים, את ימין בעיקר, גם את שמאל, ובעדינות אני מתחילה להסיע את האגן קדימה, בדיוק. אז אני רוצה להרגיש את המתיחה הזו באגן שלנו, ברגל ימין. יופי, עוד שאיפה, הגב שלי זקוף, הבטן אסופה, מעולה ונשיפה. בשאיפה הבאה אנחנו שוב נביא את הידיים קדימה. יופי, אז מכאן אנחנו מבקשות נחת, אוקיי? שאיפה, אני פותחת את בית החזה, מביאה את הידיים לאחור, ונשיפה, דוחפת קדימה ומעגלת. שוב, שאיפה, אני פותחת לאחור, ונשיפה, מעגלת. מעולה. עוד אחד, שאיפה, ונשיפה. שאיפה הבאה, ידיים עולות מעלה, כף אל כף, ומגיעות אל בית החזה בנמסטה. שאיפה במקום,
נשיפה נכנסנו לפיתול, מרפק ימין מעל ברך שמאל. יופי, מי שמרגישה מוכנה בעדינות מנתקת את הברך האחורית או נשארת כאן. אחת. יופי, לדרוך חזק את הבעונות. שתיים. ושלוש. בעדינות חוזרת חזרה עם הידיים אל המזרן ועוברת לתנוחת היונה. פיג'ן פוז. מעולה, מסדרת את האגנים, שמה לב שהם מסודרים. אני רואה את הזמן. יופי, אז שאיפה אני מתארכת, פותחת את בית החזה, ונשיפה אני מתעגלת קדימה ושומטת את הגוף. אנחנו נשאר כאן לחמש נשימות טובות. שוב, אנחנו מרפות לכל מה שעולה כרגע, לכל תחושה. מזהות אותו ומנסות גם בחשיבה להוציא את זה מהגוף. לא ממקום של סלידה, אלא ממקום של רגע להרפות, רגע לשחרר. עוד שאיפה עמוקה. אפשר להוציא הנחה מהפה, לשחרר. Two more, שאיפה עמוקה. ונשיפה להרפות. Last one, שאיפה. ונשיפה. מעולה. שאיפה הבאה בעדינות לחזור אל המרכז, ידיים אל המזרן ושוב נדחוף לכלב מביט לאחור. בואו נשאר כאן לשלוש נשימות ללא תזוזה. אז אנחנו משתרשות עם כפות הידיים, הראש משוחרר, מבט לנקודה אחת. אפשר לסגור עיניים אם זה יותר נוח לכן. שאיפה עמוקה ונשיפה להוציא את כל האוויר, אפשר להוציא מהפה. Good, two more. Inhale. Exhale. One more. Shifa. And a shifa. Yofi. בצעדים קטנים נטל עם הרגליים לקדמת המזרן ונשאר באוטנאסנה כפיפה לפנים. אפשר לשלב את המרפקים, אפשר לשחרר את הראש רצוי, ברכיים יכולות להיות כפות. בדיוק, אפשר להניע את הגוף מצד לצד. נכופף את הברכיים עוד טיפה, נשחרר את הידיים ונעלה חוליה אחר חוליה, ראש אחרון, לאט לאט. יופי, בשאיפה אנחנו נביא את הידיים מהצדדים לברכת שמש אחת. נשיפה אוטנאסנה כפיפה לפנים. שאיפה התארכות, מבט קדימה. נשיפה נניח את הידיים במלואן אל המזרן, ונצעד רגל רגל לאחור. יופי. בעדינות נשכב לאט לאט אל הבטן. מעולה. ומכאן אנחנו נפתח את הלב פעם אחת שאיפה. יופי. ונשיפה בעדינות נחזור חזרה לשכיבה על הבטן. יופי, ואנחנו נעבור לשכיבה על הגב. אז יש סיכוי גדול שהזום הולך ממש להיגמר בעוד רגע, ואני ממליצה לכן להישאר כאן לעוד כמה רגעים, ולתת לעצמכן לנשום, לראות מה עולה, ולהגיד לכם תודה רבה שהצטרפתן, אני בינתיים כאן. ומי שצריכה, אני גם אהיה כאן אחרי זה, אתם מוזמנות ליצור איתי קשר אישית.